בעלי חיים? מעניין, במועדון חי, טיולים, תערוכות, הנחות ומבצעים. הציגו כרטיס חבר והטבע נפתח אליכם. וכמו כן, עיתון חי ישלח אליכם. שנה שלמה בעולם החי והטבע. תמונות, סיפורים, כתבות, פעילות, חידונים ועוד. עיתון חי מתאים לכל הגילאים. חוויה לכל המשפחה. דרכו תוכלו ליהנות מעולם החי הקסום. ביחד נוכל להגביר את המודעות לאהבת החי והטבע. כן, ילדים ויקים עם הצבעות שמנוניות זה מותק. ואמא, אל תקני לי קרטיב רמזור, אני רוצה רק שוקו. זה מותק זה? תמשיכו. רק בלאומי קארד 1+1 להופ מותק של פסטיבל ב-119 שקלים. למזמינים מהאתר, בקנייה מעל 2,000 שקלים בחודש. תמיד לפנק, תקלח אותם. זה מותק! בלאומי קארד. מדהים, הכל אצלם זה מותק. כן, ילדים ויקים עם הצבעות שמנוניות זה מותק. ואמא, אל תקני לי קרטיב רמזור, אני רוצה רק שוקו, זה מותק? ואמא, תקני לי את הדיסק של הפסטיבל, אחרת את אמא רעה, זה מותק זה? תמשיכו. לאומי קארד מפנקת גם ב-1+1 להופ מותק של פסטיבל וגם בדיסק ופוסטר מתנה. למזמינים מראש באתר, בקנייה מעל 1,500 שקלים בחודש. לפנק, זה מותק. תמיד לפנק, תקלח אותם. זה מותק. היה בארץ רחוקה. איזה שטויות אני מדבר. שסרדינים יאכלו לי את הזנב. הסיפור שאני רוצה לספר לכם קרה ממש עכשיו. זה בכלל לא רחוק. קרוב, אבל עמוק. ובכן, זה קרה מה את מסתכלת עליי ככה? Oh, it's so
קרה? זה... אתה גאון, זה הצליח. מה הצליח? אנחנו על הבמה, אתה לא רואה את הקהל? אני לא רואה כלום, יש פה שמש מסנוורת. מה פתאום, זה הפנסים. בוא אחריי, אני הולך להיות כוכב גדול. ייקחו אותי לברודווי, יחפשו אותי בטוויטר, יחפשו אותי להשתתף בסרט של אבי ביטר. למרות שאת התקשורת עם מילה אחת קלה, ולמילה הזאת קוראים קלה. קלה. תגיד את הטלה, תשאיר את הטלה. תפרוץ מהמסך, תוציא לשון, תגיד טלה. תגיב עם הטלה, תטריף עם הטלה. תהיה כוכב, תוציא לשון ותגיד בקול טלה. טלה. זה פשוט נפלא, הבמה, אור הזרקורים, הקהל שפשוט מעריץ אותי. כן, והכי כיף בפסטיגל זה להתחבק עם אגם רודברג. אתה באמת חושב, בבו, שלגוש ג'לי רוטט וענקי שכמוך יש סיכוי עם יפהפייה כל כך זוהרת וקומפקטית כמו אגם רודברג? היא בכלל לא תסתכל לכיוון שלך. היי אגם. היי מתוקי, אז אנחנו נפגשים היום בערב? בטח, קבענו לגלידה ופחזניות. תסמסי לי ואני אבוא לקחת אותך. יאללה, ביי. מעולה, ביי. אתה יודע מה? אין בעיה, בבו, אין בעיה. אתה תלך לך, תבלה עם אגם רודברג. אתה יודע מה אני אעשה בינתיים? אני אפזז עם עודד פז, כן, כן. אתה יודע מה עוד אני אעשה? אני אזהר עם יעל בר זוהר, כן, כן. אתה יודע מה עוד אני אעשה? הכי חשוב, אני אצפה בשיר של מאיה בוסקילה. גבירותיי ורבותיי, קבלו את מאיה בוסקילה. בואו נעוף יחד טרילילי, טרללה טרילי, אל יער החלום זה לא כל כך רחוק, רק אל תשכחו לקחת טרילילי, טרללה טרילי, שק אחד גדול מלא שמחה וצחוק. שם ביער גרים הקטקטים, אף פעם לא ראיתי עוד כמותם זעתותים, אז בואו נעוף יחד טרילילי, טרללה טרילי, ונחלום יחדיו חלום מתוק, ובחלום נפגוש את טיפ-טיפ, טיפ-טיפ, ואת חברה הטוב, טיפ-טיפון, טיפ-טיפון, והשאר עוד לא ידוע. איך אפשר לנחש חלום? רק דבר אחד בטוח, שהכל יסתיים בשלום. טרללה טרללה טרילי, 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 טרללה טרילי. אתם מוכנים, ילדים? כן, כן, קפטן! אז תגידו! כן, כן, קפטן! בתוך הננס הוא חי לו שם. בונספורט, כן, כן! חי לו בכיף מתחת הים. בונספורט, כן, כן! כך לחיות הייתם רוצים. בונספורט, כן, כן! אז תשליכו רכה אל הדגים. בונספורט, כן, כן! שוב! בונספורט המרובע! בונספורט המרובע! בונספורט המרובע! צחוק מרובע! כן, נהדר, אבל קצת לעוס. מה לעוס? זה הקונג פו פסטיגל. לא דיברתי על הפסטיגל, דיברתי על המסטיק שלי. מסטיק?
אתה יודע, זה בכלל לא חוקי ללעוס מסטיקים בפסטיגלים. תבלע אותו מהר לפני שיבוא שוטר. הצחקת אותי. הרי אף פעם לא בא שוטר בסוף, זה סתם. שבאמת בורחנו בכישרון. כוכבים גדולים, בבו, כוכבים גדולים. מי? ממי. מה ממי? מה ממי? מי מה? מה? ערוצי ילדים. Hot VOD Young. חינם לילדים. Hot VOD Young. הצגות ומופעים. מה אתה לא מבין, בובו? הכל ל-Hot VOD Young. הכל? הכוכבים הגדולים, סרטי ילדים, פסטיגלים, ג'טיקס, ניקולודיון, ג'וניור, לוגי, ערוץ הילדים, הופ, הכל ל-Hot VOD Young. מה עם טלטאביז? אבל בובו... חדש בהוט, הוט VOD Young, המקום הכי מדליק, הכי מצחיק, הכי מבריק בטלוויזיה שלכם. הבנת, בובו? עמוק בין אלמואים וצדף, חי לו דג מבריק פצפון, דג זריז בצבע כסף, שקוראים לו כספיון. פעם אחת, עמוק עמוק בתוך הים, חי לו דג קטן. דג בצבע כסף, שקראו לו כספיון. היו לו המון אחים ואחיות, ובני דודים ובני דודות. כולם שחו תמיד ביחד, כמו דג אחד, ורק הכספיון אהב לשחות רחוק רחוק, לבד לבד. הנה הוא, נכון שהוא נחמד? לראשונה, סרט ישראלי באנימציה תלת-ממדית. כל סיפורי הרפתקאותיו של כספיון, הדג הקטן, מתעוררים לחיים בקלטת מוסיקלית קסומה מבית קלאסי קלטת. להשיג עכשיו בחנויות המובחרות.
ילדים? היי חבר'ה, יש פה ילדים! ילדים? איפה? בוא מהר, יש פה ילדים! אבל הם בכלל באו לפסטיבל! אז תגידו להם שיבואו לבקר גם אותנו, בספארי! נכון, מאוד. תבקשו מההורים שיקחו אותם. קדימה חברים, אנחנו מחכים לכם. החיות מתגעגעות אליכם, בואו לבקר אותם בספארי. ספארי. הפיל שרצה להיות אחי. הסיפור האהוב מתעורר לחיים באנימציה תלת-ממדית מלהיבה. אי שם בג'ונגל, בסבך העצים, חי לו בשלווה עדר הפילים האפורים. הנה פילון. אבל לפילון יש בעיה. אני רוצה להיות הכי יפה בעולם, הכי מוצלח. לא סתם עוד פיל אפור וגדול, פיל לתפארת. ובשביל לפתור אותה צריך לצאת למסע. להכיר חברים ולשיר שירים חדשים ומלהיבים. איזה צבעים מלהיבים. בחיים הם לא ראו פילון כל כך יפה. אדום תלמידים כלנית וצופיה. וגם הפתעה, לראשונה בסרט אנימציה ישראלי קטע בונוס לצפייה במשקפי תלת ממד שמצורפים במתנה. היא רוצה מאוד הביתה. אז ילדים וילדות, הצטרפו למסע של פילון ותלמדו איך להיות בעצמכם הכי. הפיל שרצה להיות הכי. חדש מבית קלאסי קלטת.